הוא גבר, מנץ', אפשר לסמוך עליו. מהרגע הראשון שהכרתי אותו, היה לי חיבור טוב איתו. אני פגשתי כבר כמה לפניו, ואיתו כאילו היה ממש קליק. הבן אדם הנכון בזמן הנכון. לאחרונה החלטתי למכור נכס בבעלותי שנמצא בדרום תל אביב באזור מוכה גורל. פניתי לאייל, ולאור היכרותו עם האזור ומחירים באזור הוא ציין בפניי את טווח המחירים האפשריים למכירה של הנכס. היכולת שלו להבין באמת את המציאות, את הצרכים שלך, אל מול האתגרים שאתה מציב לו, ולחבר ביניהם. הייתי לחוץ מזה שיהיה פה תחנת רכבת כזה, שאנשים באים, הולכים, והוא דווקא היה מאוד מאוד ממוקד, שמי מתאים לדירה הזאת, כי דירה הייתה מאוד מעוצבת, והוא פשוט מצא את הלקוח הנכון. לאייל יש סנסורים טובים, זאת אומרת, הוא יודע בדיוק לתפור לך את העסקה שמתאימה לך ספציפית. הוא לא יביא אותך לראות משהו, כשהוא יודע שזה לא משהו שמתאים לך. ובאדם כזה, אתה רוצה ללכת איתו לטווח ארוך. אני מאוד סומך על אייל. אייל הוא מבחינתי, הוא באמת בן אדם שאם אני מתעסק עם בנדל"ן, אז זה הבן אדם הראשון שאני פונה אליו. אני חושב שהוא בן אדם שנותן שירות מעולה. הכל בוצע מיידי, אונליין, מקצועי, דיגיטלי. נתן לי שירות מהיר ואמין. לדעתי הוא הכי טוב באזור. לקח צ'יק צ'ק, לקח מהר מאוד. המחירה התבצעה מאוד מהר בתקופה לא פשוטה, במחיר שהוא מעל ומעבר למצוקה. לקח כמעט 3 שבועות. חוזה נחתם תוך שבוע. פשוט קלט את הצרכים של הלקוח והתאים לדירה. בעיניי סוכן נדל"ן זה מישהו שהוא כמו איש אמון שלך. וכשהוא אומר שאתה סומך עליו ב1,000,000%, אז אתה יודע שאתה יכול ללכת אחריו בעיניים עצומות. והיה לו אחד כזה. כל תל אביבי שרוצה לקנות דירה, כל מישהו שרוצה לעבור לגור בתל אביב, אז חייב לפנות לאייל. מקצוען, בקיצור.